שלום, כאן דוקטור דני קרת. רובנו רוצים לחיות הרבה ובאיכות חיים טובה. אבל מה לעשות? יש כמה מחלות שנתקעות לנו באמצע וגם מקצרות לנו את החיים לפעמים, ובוודאי יכולות לפגוע באיכות החיים שלנו. מחלות לב וגורמי הסיכון שלהם, התסמונת המטבולית, סוכרת, לחץ דם, שומני דם ועוד גורמי סיכון. אנחנו נלמד גם מה גורם לטרשת עורקים שהיא בבסיס מחלות הלב, ואנחנו נלמד להעריך את הסיכון האישי והפרטי שלנו בצורה רחבה וכוללנית, לא בצורה הפשטנית כפי שנעשית היום. נלמד מה לעשות כדי למנוע ולטפל בגורמי הסיכון. נתחיל בתסמונת המטבולית ובסוכרת, שהן מחלות שמבחינתי הן מחלות שניתן לגרום לנסיגה שלהם, ובהרבה מקרים להעלים אותם ולמחוק את ההבחנה הזאת מרשימת ההבחנות שלכם. לאחר שטיפלנו בסוכרת, נדבר על לחץ דם, כיצד להוריד אותו, ונגיע לשומני הדם ולכולסטרול, אותו גורם מפחיד כל כך שמאיים על רבים מאיתנו. אנחנו נראה על בסיס מחקרי שהכולסטרול הוא לא גורם סיכון כל כך משמעותי כמו שהרופאים וחברות התרופות רוצים שנחשוב. ומה עושים עם הסטטינים? אותם תרופות להורדת כולסטרול שרבים כל כך נוטלים. מי באמת מרוויח מהם? ומי הם הרבים שמפסידים מנטילת הסטטינים? ונקנח את יום העיון בתכלס. מה עושים עם תזונה? איזה תזונה טובה ללב, שומרת עליו? איזה תוספים כדאי לקחת כדי לשמור על הלב? מהו סוג התנועה שמכבד את הלב שלנו? ומה עושים עם מתח ולחץ שהם גורמי סיכון מאוד משמעותיים? אנחנו נלמד שיש מחקרים שמראים ששינויי אורח החיים משמעותיים יותר למניעה וטיפול במחלות לב מכל הטיפולים התרופתיים הרגילים. להתראות.